מי זה ערן זהבי? אני כנראה הרבה דברים. אף פעם לא הייתי קונצנזוס. דבר אחד בטוח, תמיד משכתי אש. כשחתמתי בסין, אמרו שבחרתי בכסף. אז אמרו. מבחינתי הלכתי בדרך שלי. זה הצליח בגדול. וואו. המהלך הכי טוב שעשיתי בקריירה שלי. מה הסוד שלי? נגיעה אחת. one touch. תנועה חכמה. או איזה סיבוב שאף אחד לא ציפה לו. פשוט רציתי להצליח. אני ערן זהבי, I am what I am. לראשונה בישראל, I am, חשמלית שנולדה להוביל עם היגוי אחורי אקטיבי ומגוון פעולות בוואן טאץ' לחוויית נהיגה מתקדמת ומרגשת. תנהגו, אחר כך נדבר. I am מוטורס מקבוצת לובינסקי.